אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון העולם לכל נוצר יורג את מולדו ומלכותו שבא ישראל כמו שעון נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעם ולא ימין דעתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמותו גומה לאיש חסין כמפעלו נותן לרשע רע כרשעתו ישלח לקץ ימים משיחנו נגדות מחכה קץ ישועתו נדים יחד שעשרים לעיקרים עיניהם יסוד התל ותורתו תורת משה אמת ונבואתו ברוך הדעת שם תהילתו ישלח לקץ ימים משיחנו לבדות מחכה קץ ישועתו מתים יחייל ברום חזור ברוך הדעת שם תהילתו אלה שלוש עשרים לעיקרים עיניהם יסוד התל ותורתו
השורר שירה לכבוד התואר, השורר שירה לכבוד התואר, מפז יקר הזקה ובר, הזקה ובר, מפז יקר הזקה ובר, הזקה ובר. عمران عمران وعكنين هذا الولد ديالو دابا زاور ربي دانينا الشومر اشكينا يتلبع اليوم البرخه بالصلاحه اريخو تيميم فرنسه توفا ويعقوب يجوج هذا العام يعقوب ربي ابراهيم ابراهيم دانك الحصر فاشلي بني حصر فاشلي ما نمشي رفايل رفايل هذا الشيء بمير ومشي ما جبتو شنو بابا كله La santé. Parce que moi, je suis sereine. On va bien. Des enfants, try. Des enfants. Le computer a one, one shot with two shots on it. What do you mean, one shot or two shots? One line. Try. Il vient de partir, ma chère, maintenant c'est pas elle. Il y a le roi à la 4. Nous allons égorger à Pitani la Chomère. Il y a des fous chez les mains de Bimiyar Aziza. Voilà, c'était une idée. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו על שחיטה. סבר. ראית איפה הוא? סבר לו ראש עקר. מי זה? רבי יוסף. ראיתי. ראית. הקנה, הבשץ. זק. שקוייך. אמל מי שבירה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב משה בן יוסף ושמו טוב, מישל בן פרחה חזיזה, על מה יברך זקן ושלח לו ערב רפואה שלמה, יבטא עליו כל בזקשות ורעות, גזרות טובות, יזכה אותו לאריכות ימים ושנים, יזכה אותו לשמחת כל יוצאי חלציו, יימן לכל מי שעושה ליבה לטובה וכן לצום ולמנו, ויכול הברכה יברך את כל המשפחה, אמין ואברהם, אמין, והחתני והקלות של מנכ"ל הרב של הנאה, אמן. יזכו תמיד לעלות לרגלים, לעוד כמו שקטים, וכל פיולים יתקבלו, אמן כן יהי רצון. שברך אבותינו, את מודה עכשיו טוב. אברהם שטרית. אברהם שטרית, תשמע לקדם, אלף רפואה שלמה. רמח יצחק, אין לה פרד ופתאום, עשינו קצר בחולי. שאלה ברכה, גם את אשתו, זה הרי בת. בת שרה. בת שרה, קדם ושלח לה אלף רפואה שלמה, רמח יצחק, אין לה פרד ופתאום, עשינו קצר בחולי. שאלה ברכה, גם את אשתו, זה הרי בת. شكيت كسال ولا سي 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 كيف اسمه نوت نو سي ارسل بربيتانيال بطح بربيتانيال الشمال فاش
שלמה למי? מאיר? בן? פריחה, שלא רופאה שלמה, אריכות ימים בעזרת השם. אריכות ימים, מי? יוסף, שלום לחיים מורשה, רב אלישיב. הרב אלישיב, שלא רופאה שלמה בעזרת השם, שפע, ברכה והצלחה בעזרת השם. שימי בתמו. שימי בתמו, רופאה שלמה, אריכות ימים. בזכות רבי דלה שומר אשכנזי. מי עוד? חיים, בן? סימי, רפואה אריכות ימים, ועזיז וזנה רפואה שלמה, ויצחק בן קמילה רפואה אריכות ימים, אסתר בת שמחה בן זכר השנה, אם יהיה לה בן זכר אנחנו עושים, לעשה תביח השנה הבאה בעזרת השם, לכבוד, ענן עמלה, עליה, ענן עמלה, ענן שלי לקבשמה, רפואה שלמה, אמן, אליהו? בסעד הרפואה שלמה בעזרת השם. אליהו תורג'מן. מי? אליהו תורג'מן. אליהו תורג'מן. אליהו תורג'מן. רפואה שלמה, אריכות ימים. שבעם ביטון, רפואה שלמה. אמן. דניאל, אפרח, וואי וואי, די שבב, הצדיק בסטחיר. רבי דניאל, זה משמרת, הוא האהבים שלו, הוא גר איתו. הוא ואשתו לכל משפחה, וכל מושב, כל מושב זנוח, רפואה שלמה. רב המושב זנוח, אריכות ימים, יד הנשם. בבא פיל חכם, רק נעוד על החכם. כן. זה לפני עד 80 עם. בבא כאן ורזזת. הוא מוקליט, אלא יברח, לווד. על הבבא נסב דביחה לכבוד רבי דניאל השומר אשכנזי ובבא עם ברא ועבא לכבס על הכתפו ולג'ף שית ים זה הנה ג'מעתיים שית ים טובת וגל שינה ג'מעתיים כאן לחכם הנה תערפו לחכם אתה מכיר את החכם שהיה פה ותבח על זה וישב שבועיים פה לכבוד רבי דניאל השומר אשכנזי יש הרבה ניסים זה עכשיו הנס הזה זה לכבוד מישל עזיזה שברוך השם עברי, רפואה אריכות ימים בעזרת השם, והוא ואשתו רות, אמן, וכן יהי רצון ונאמר אמן, הודו לה'. הדבר, איך השם שלך? חנניה קניזו כאן מורה בוואר זה זאת תוסטד אדר פלפרונסי פלפרונסי אדר שוויש ג'י מובר עם אקולה וואר זה זאת פור לזנפון de Taourir et les enfants de Tel Masla. Vous me dites l'Israël à Maham. Pierre. Baruch Hassan. Je vais aller à l'étage. Je vais aller à l'étage.